שלום, ההקראה הזאת היא למען כבדי ראייה. הפוסט הוא לקראת יום הזיכרון לחללי מלחמת יום כיפור. נצדיע ונתמוך במשפחת השכול. נערך ב-11.10.2008. עוד מעט עומדים אנו בפתחו של יום הזיכרון לחללי מלחמת יום הכיפורים. קשה לי המעמד. עיניי בוכות, נשמתי כואבת, שערות גופי סומרות. קטונתי מלתאר את מה שעוברת משפחת השכול בישראל. הרבה מעבר למספרים, לסיפורים אישיים, לזיכרונות ולרגשות, מעל הכל כאב ענק. זה שאינו נגמר, המאחד את כולם, את אלה שלהם כבר לא כואב, את אלה שנותרו עם הכאב, ואלה שרואים הכל מהצד, מי קרוב ומי רחוק, מי מכר ומי חבר. לכולם חשוב לזכור את אלה שאינם, ולא פחות חשוב לזכור ולתמוך באלה שנותרו. מדינת ישראל הציבה באתר משרד הביטחון את תפילת תזכור ואת רשימת הנופלים שלצערנו אינה מסתיימת. אנו האזרחים מציבים את תמיכתנו במשפחת השכול. בקשתי אליכם, חבריי היקרים, לכל אחד מאיתנו קרבה למשפחת השכול. לעתים קשר דם, לעתים חברים, לעתים אחרים. כל אחד יכול לתת חיבוק, לטלפן ואף להתנדב במסגרת סניפי יד לבנים הפרוסים ברחבי הארץ, ולתמוך במשפחת השכול היקרה לכולנו, שלנו היא. אומר אני שלום ומצדיע, בזכותם אנו כאן. דוד, יהי זכרם ברוך.